שלום חברים, מה איתכם? טוב, אני מתחיל עם סרטון חדש, סרטון רגיל, סרטון מיוחד. היום שחסכים לבוא לבית מלון, לא משהו מיוחד, וגם יש לנו דיסקורד, שאנחנו מדברים עם אנשים, ולא יודעים כרגע שהם בסרטון. פשוט ענק התחלתי גם, ואני בתימועד, רק תימועד. מי שלא יודע, מי שלא מכיר את ערוץ טיקטוק שלי, אז ערוץ טיקטוק שלי זה only edit. עשיתי שם edit על די כהן ואוהד. זה לא בדיוק edit, פשוט העתקתי מסך. שנייה, בוא נרמיש את הדיסקורד. מה זה? מי שלוחץ בי המסך, לא יודע מה זה יכול. חברים, רק תימועד, בוא נתחיל בכך. מי ששם די כהן פשוט גרוע, בוא נתחיל בכך. אז היום עושים סרטון חדש, פשוט משחקים, לא רוצים את זה. אם זה היה לייב, היינו נכנס לשחק באותו רגע, אבל מה קוראים את הסרטון הזה, אז תסלחו לי. עוד 4 חודשים או 14, אני כבר 14. מה זה ענק עוד חודשיים, אבל 14. אתם
לפני ששמתי לגמרי. אלו, מה איתך? מה אני איתך? מה אתה צריך? אתה במשחק? אני בת. את בת? כן, מה אתה צריך? כסף. כמה אתה צריך? כמה יש לך? כמה אתה צריך? 1,000? כמה אנשים יש לך בשרת? שנייה אני נותן לך. לפחות איזה 18 נראה לי. אוקיי. תבוא להתחלה, חכה לי בהתחלה. חכה לי בהתחלה. מה אתה מסתבש לך? רובלוקס, כאילו עומרי רובלוקס 2. לא יודעת, אתה מכיר. אתה נכנס? אני כזה סקן של המתחילים האלו. כן. צריך רובלוקס. כמה אתה צריך רובלוקס כסף? רגע, הצוות? כן. זאת את? שמולי? מה זה שמולי? שמולי כאילו. מה שמולי? מולי. זאת את? מולי? כן, מה? אוקיי. 1,000. צריך כסף? שנייה אני פותח. יודע שזה לא מסכים, כן? יודע שזה לא מסכים. מה לא להסכים? תודה. כן, לקחתי תודה. לא לקחת. רגע, מה? זה לא שלקחתי. כן, שנייה אני פותח שוב. כן, זה בא. תודה. מה? לקחתי. את יודעת איך נכנסים לצוות? במקרה? איך נכנסים לצוות? כן, אני יודע, פשוט אין תפוסים כרגע. אז אי אפשר, מה נשאר? מתי? את יודעת בדיוק מתי? נראה לי יהיה בפסח, כבר התחיל פסח. לא, זה כמות שצריכים, אתה יודע. איזה כמות צריך? צריך כאילו להיכנס לפני. נראה לי, תראו את זה פסטים פשוט מתי שיצטרך, הוא צוות. מה שיהיה צורך.
רגע, זה כאילו יש שרט אחד שכולם נכנסים? לא, יש כמה שרתים, יש גם כל יחידה בשנייה. כן, אני יודע. אבל ספציפית יש שרתים עם אחד. אפשר להקים שרת אחד, אבל בכללים אני בחרתי. גם אצל זה בצהריים, אז יש איזה 4-5 שרתים. זה לא שרת אחד, אתה יודע. זה לא שרת אחד. כן, אני יודע. אתה צריך עוד משהו? מה? צריך עוד משהו? לא, אם את רוצה משהו, אם את רוצה להביא לי משהו, אני אשמח. לא, יצאתי. ביי. יש כסף, אומרים, אני רוצה לך כסף, מה כסף? כסף זה הכי חשוב. צריך. טוב חברים, נראה לי נגמור את הסרטון. באמת היה כיף איתכם, היה אחלה. באמת היה סרטון דווקא די סבבה. אני מקווה שתשימו לייקים, עוקבים, תשימו סאב, וגם תפנקו בפעמון, זה בשביל עוד סרטונים כאלו, ולהתראות.